שלום. פרשת בראשית, פרשה גדולה, עמוסה, תיאורי בריאה וגן עדן, חטא אדם הראשון וסיפור קין והבל. באמת פרשה מאוד עשירה, ואני ארצה להתמקד בסיפור קין, בעיקר אחרי המעשה, אחרי הרצח הנורא, מה בדיוק קורה שם בפרשה, ואני רוצה להתחיל בדברים הידועים. נדמה לי שכל ילד יודע שהעונש של קין היה נע ונד בארץ, כן, להיות נע ונד תהיה בארץ, צריך להסתובב בארץ כנעיין, והפרשנים עסקו בשאלה למה דווקא זה העונש, ודימו את זה לרוצח בשגגה בתורה, שצריך לעזוב את מקומו, אולי להיות בנעליו של הבל, שהיה רועה צאן ולכן היה נע ונד. אבל מה שמעניין זה שכשקוראים את ההמשך, התמונה היא מאוד מורכבת. כתוב כך, ויצא קין מלפני אדוני, וישב בארץ נוד קדמת עדן. אז לארץ קודמים קוראים נוד, וזה מזכיר את המילה נע ונד. אז זה נשמע שהוא עשה את מה שהוא התבקש לעשות. צד שני, המילה וישב, היא לא ממש יוצרת תחושה של נוודות. ועדיין הקושייה לא גדולה, אלא בפסוק הבא. וידע קין את אשתו, ותר ותלד את חנוך, ויהי בונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו, חנוך. כלומר, קין לא רק יושב בארץ נוד, אלא באופן פשוט בונה עיר, זה מפעל בנייה עצום שלוקח שנים רבות, ומסתמה הוא קשור לקבע ולא לנוודות. באמת הפרשנים עסקו בשאלה הזו, ורובם כך רד"ק ורמב"ן, הציעו שהוא קיים את הצו, קיים את העונש. כלומר, הוא שם שם את משפחתו, אבל הוא עצמו היה נייד, משהו מזה, או שהוא בנה את העיר לכבוד חנוך, בשביל חנוך, ולכן הוא קרא למקום חנוך, אבל הוא עצמו היה נווד. יש אפילו פרשנים שטוענים שויהי בונה עיר זה חנוך ולא קין. אבל בפשטות נראה לי שבאמת קין לא מקיים את הצו האלוהי. הוא הולך לארץ נוד, אבל יושב בה. הוא בונה את העיר וקורא לה על שם בנו חנוך. אם נלך בכיוון הזה, נראה שקין אינו מוכן לקבל עליו את העונש. ולדעתי, זה הולם מאוד את דמותו של קין לאורך כל הסיפור. אם עוקבים אחרי קין, רואים שלא מדובר פה באיזו שגיאה חד פעמית, רגע של התלהטות יצרים וקריסת מערכות. מדובר פה באדם שכשהוא מנחתו אינה מתקבלת, נופלים פניו. והקדוש ברוך הוא מזהיר אותו מפני סכנת הכעס והתשוקה אל החטא. לא נשנה איך נסביר את הפסוק, לא תטיב שאת, לא תטיב לפתח, חטאת רובץ ואליך תשוקתו, ואתה תמשול בו, זה נשמע שאלוהים מזהיר את קין מפני נפילה. אבל קין בדרכו הולך ולאחר מכן רוצח את הבל אחיו, וכשאלוהים מתגלה ואומר לו הבל אחיך, אז קין מתחמק ובעצם אינו מקבל אחריות, אומר השומר אחי אנוכי, ואז אלוהים גואר בקין על חטאיו, וכאן אנחנו מגיעים לתגובת קין שמעוררת מחלוקת פרשנים מעניינת. כאשר הקדוש ברוך הוא מודיע לקין על עונשו, אומר קין, ויאמר קין אל אדוני, גדול עווני מנשוא. זו אחת הבעיות שאין לנו את ההקלטה של האירוע, ואפילו אין לנו סימני פסוק. איך לקרוא את הפסוק? גדול עווני מנשוא. רוב הפרשנים טוענים שהוא אומר, וואו, באמת החטא שלי נורא. גדול עווני מנשוא, לא יכול לסבול את גודל החטא העצום. צריך לקרוא את הפסוק, וזו תחושה של אדם שעומד ביום כיפור, מודה על חטאו, וזו תחושה של צער על מעשה. אבל אבן עזרא מציע שפה המילה עווני פירושה עונשי, הוא מביא דוגמאות רבות לעניין, גדול עונשי מנשוא. עווני פה זה העונש על העוון. ובעצם אם נלך עם פירושו של אבן עזרא, יוצא שקין לאורך כל הדרך לא לוקח את הזרות האלוהים לפני החטא, וגם את גערות האלוהים לאחר החטא, ואפילו לא את עונשו. אם הוא מצטווה להיות נע ונד, הוא הולך לארץ נוד, הוא יושב בה, הוא בונה עיר, ובעצם קין הוא חוטא חריף, חוטא חמור. הוא לא רק חוטא ברצח, אלא יש פה, הייתי אומר, פרדיגמה של חטא, תמונה רחבה של אדם שלאורך כל הדרך עומד בצומת מסוימת,
ובוחר לעשות את הרע. מוזהר מפני התשוקה של החטא, אבל רוצח את אחיו. מקבל הזדמנות בשאלה, אבל אחיך, ודוחה את ההזדמנות וטוען השומר אחי אנוכי. מקבל עונש, אבל מתמרמר על גודל העונש, ואומר גדול עווני מנשוא. וגם אחרי שהוא מקבל את העונש, הוא לא מקיים אותו באופן מלא. אם נלך עם הקריאה הזו, אולי עכשיו נוכל להסתכל על פרק ד' במבט יותר רחב, וממילא נוכל לתפוס פה תמונה בעיניי מאוד משמעותית. פרק ד' בעצם השלב השני של תולדות האנושות אחרי חווה ואברהם ואדם הראשון. הוא בעצם מתאר תהליך של התפתחות טכנולוגית. אם בגן עדן האדם מצטווה להניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה, מעין חקלאות, מן הצומח, ולכן כל העולם הוא עולם צמחי, מותר לו לאכול מכל פירות הגן, חוץ מעץ מסוים, הוא נדרש לעבוד בגן, הוא לא אמור לאכול מן החי, ולכאורה הקשר שלו עם החי הוא קשר של עזר כנגדו ברמה מסוימת, שהרי זה לא היה עזר כנגדו המלא. לעומת זאת, כשאני מתחיל את פרק ד', הגירוש של מגן עדן מוביל להתפתחות טכנולוגית ומקצועית. כשיש שני ילדים, אומרת התורה, ויבל רואה צאן, וקין היה עובד אדמה. כלומר, אנחנו כבר מדברים על שני מקצועות ולא על מקצוע אחד. מדברים על עולם שבו יש עיסוק גם בצומח אבל גם בחי, ובמובן מסוים קין הוא ההמשך של האדם הראשון, הוא עובד האדמה, בעצם ממשיכו של האדם הראשון, והבל פותח סניף חדש, של מרחב חדש, מתעסק עם צמר, עם חלב, עם מוצרים מן החי, בעצם יש לנו פה את הארכיטיפ של המתח שרץ לאורך כל ימי קדם בין החקלאים העיקרים לבין רועי הצאן, דבר שהתפתח לאורך כל ההיסטוריה בעמים שונים וגם במקרא עצמו, המתח הזה שבין הצרים זה לזה, בעלי האדמה והתבואה ובעלי המרעה והצאן. אבל יש פה איזושהי התפתחות טכנולוגית. במקביל, אם אני ממשיך את הפרק, אז אני מגיע לבניית העיר, שהיא מפעל עצום. כשאנחנו מדברים על עיר מקראית, צריך לדעת שעיר מקראית היא מוקפת חומה, וזה מפעל בנייה אדיר. אנחנו לא מדברים פה על איזה משהו שאדם לבד עושה, צריך להניח, לכו לעיר דוד, תראו את מגידו, מדובר על מפעל בנייה עצום שאורך שנים רבות, וקשורים בו אנשים רבים במהלך הבנייה. כשאני מתקדם עוד שלב אחד, מספר את התורה כך, בתלד עדה את יבל, הוא אבי יושב אוהל ומקנה, שימו לב, כבר לא מדברים על רועי צאן, אלא התמונה הצליל כבר הרבה יותר רחב. אוהל ומקנה, אנחנו מדברים על מרחב שלם של מאהלים של רועי צאן על מקניהם. בשם אחיו יובל, הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגה. אנחנו מדברים על קצת המוזיקה, על עולם של צלילים, כלי נגינה, כינור ועוגב, וצילה גם היא ילדה את ובלקיים, לוטש כל חורש נחושת וברזל. אנחנו מדברים עכשיו על נפחים, על אנשים שיודעים לעבוד עם מתכות, מסתם על להמציא כל מה שיש בעולם המתכות, מכלים ועד כלי מלחמה, מכלי חקלאות ועד כלי בניין. והתמונה היא בעצם של פרק ד' היא תמונה של התפתחות, עמד על זה קסוטו בפירושו לתורה. תמונה של התפתחות של העולם ממציאות של עובד אדמה למציאות של עולם מגוון יותר, רחב יותר, שיש בו מוזיקה, שיש בו ראייה צאן, שיש בו כלי ברזל או ניפוח יותר נכון של כלים, ומדברים פה על עולם של התפתחות. וזה נראה שהתורה מתארת לנו איך העולם מתפתח. אבל תורתנו תמיד בעיניי שואלת לא את השאלה של מה, של מה הדבר, אלא מה משמעות הדבר. כלומר, היא לא באה לספר לנו סיפור התפתחותי אבולוציוני של עולם המקצוע, המקצועות האנושיים, אלא היא מציבה לצד זה ציר נוסף, שהוא הציר המשמעותי, והוא שאלת הציר המוסרי, הערכי, הרוחני, שמלווה את הציר ההתפתחותי. כלומר, אנחנו מדברים על זה שיש פה שני מקצועות, ומיד התורה מעלה את שאלת המתח. כלומר, היא לא עוסקת בשאלה הטכנולוגית יותר מדי, אלא היא מספרת מה קורה כשיש בעולם בעלי מקצועות שונים שהם צרים זה לזה. מדברת על הרצח הראשון במקרא,
סביב העובדה שיש פה עובד אדמה ורועה צאן, וכל אחד מביא משלו לאלוהים, וזה מתקבל וזה לא מתקבל. מיד אחר כך היא מדברת על בניית עיר. אבל לפי הצעתנו בשיעור הזה, בניית עיר קשורה לסוג של התרסה בסיפור. כלומר, אל מול הדרישה להיות נב ונד, בא קין ובונה עיר שלמה ומתיישב בה הוא ומשפחתו. אתה מדלג אל השלב הבא, ואתה פוגש את, באמת את כל האבות. אבי יושב רואה מול קנה, אבי תופס כינור ועוגב, ואחר כך את לוטש חורש, חורש נחושת וברזן, אבל מיד אחר כך בא סיפור למך. בואו נקרא אותו לרגע. ואמר למך לנשב, עדה בצילה שמענה, שמען קולי משל למך, האזנה אמרתי, כי איש הרגתי לפשעי וילד לחבורתי, כי שיבתם מקמקיים ולמך 77. כולנו גדלנו על רש"י, שהביא בעצם את המדרש, שלמך הרג את קין. בעצם הרג אותו בטעות, וביקה באוזני נשב את החשש מפני נקמה של אנשים שינקמו את מותו של קין. אבל קסוטו הציע, אני חושב שהוא צודק פה, שלמך לא קשור בכלל לקין. הוא מספר על רצח אחר. בכלל, סיפור, הרצח לא מופיע בסיפור, אלא מה שמופיע פה זה שירה על הרצח. כלומר, לא כתוב פה שלמך הרג, הזווית שהתורה בחרה היא לספר את למך שר על הרצח. הוא שר, כי יש פה מקצב, ויש פה תבנית שירית. ואמר לה, נשב עדה וצילה, שמענה, שמען קולי נשלמך. האזנה אמרתי, ועכשיו השאלה איך לקרוא את המשפט הבא, קסוטו מציע בגאווה, בעוז, כן, כי איש הרגתי לפצעי, ילד לחבורתי, ואם שבעתיים יוקם קין, למך 77. מי התעסקת? אם מישהו היה הורג את קין, אז נקמתו הייתה 7. מי שיתקרב ללמך, נקמתו תהיה 77. אם קוראים כך את הסיפור, המהלך נהיה אפילו יותר דרמטי. כלומר, אנחנו פוגשים פה התפתחות של מה? של רצח? של שירה, מוזיקה, זוכרים את התפתחות המוזיקה? והנה התפתחות המוזיקה הופכת להיות עכשיו שיר הלל לרצח. אולי המבנה של פרק ד' הוא מבנה שבו התורה מתארת את ההתפתחות הטכנולוגית של העולם, אבל גם מזהירה אזהרה חמורה. אל מול פרק א', שמציב תפיסה שהאדם צריך להיות אדם עוצמתי וגדול, התורה אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, הנה נתתי לכם את כל עשב, זורע זרע, כל עץ, כל חיה, מתאר פה איזה מציד, אומר, פור ובו מילאו את הארץ וכבשוה, הורדו בלגת הים ואוף השלום, כל הרומס את הארץ, האדם נדרש לנהל את העולם, לשלוט בעולם. יש איזושהי קריאת אזהרה, שלפעמים ההתפתחות של העולם יכולה להיות התפתחות שגם מביאה את האדם לכדי בעצם סוג של מעשים חריפים, של מתח מוסרי ערכי, של בין מקצועות, של עולם שבו אנשים כבר לוקחים, יש מוזיקה בעולם, אבל המוזיקה משמשת באופן שלילי, ואולי גם למך הורג את אותו איש שעליו הוא מדבר, בעזרת כלי המלחמה שנוצרו על ידי לוטש חרושת וברזל. כלומר, יש בתורה איזושהי אזהרה מפני תהליך התפתחותי לא נכון. זה לא שהתורה מתנגדת להתפתחות העולם. היא קוראת לאדם לפרוט ולרבות ולדגור ולרדות ולכבוש, אבל היא גם משמשת מורה דרך שמלווה את התהליך ואומר, ייזהר, יש רגעים שההתפתחות הטכנולוגית יכולה להיות מסוכנת. יכולים להשתמש בה באופן שלילי. אני זוכר את התדהמה שאחזה, כשקראתי את התדהמה שאחזה אצל רבי חלפון משה הכהן על מלחמת יפן-רוסיה ב-1905, שאצל רבים נתפסת כמלחמה המודרנית הראשונה. והיא בעצם מלחמה שבה השתמשו במכונות ירייה, ממילא מספר הרוגים הלך וגדל בצורה דרמטית. כלומר, יש סכנה שהתפתחות מודרנית תביא איתה גם חולאים גדולים יותר מן העולם הקדם טכנולוגי. חשוב לומר, לציין פה ככה בשלהי הדברים, את תפיסת הרשב"ם ביחס למגדל בבל. ישנם פירושים שונים מדוע הם רצו להתכנס בעיר ומגדל, והרשב"ם מציע שהיה להם טראומה מן המבול.
לכן הם רצו להתכווץ, הם רצו להיות צפופים, מקובצים, ולפי הקריאה של הרשב"ם, הזעקה, או הייתי אומר, ההדרכה, פרובו מילות הארץ, הובילה את הקדוש ברוך הוא לפרק את החבילה ולפזר אותם בעולם וליצור מתח ותחרות בין האומות כדי שהעולם יתפתח. כלומר, הציר שאפשר לזהות ציר בספר בראשית, בפרקיו הראשונים, שעוסקים בשאלה של התפתחות העולם. אבל כדרכה של התורה, שאלת ההתפתחות היא אף פעם לא נשארת רק ברמה הטכנית, היא תמיד מעלה את השאלות מוסריות, רוחניות, שנוגעות ליחסים שבין האדם לעולם, בין האדם לחברו, בין אדם לעצמו ובין אדם לאלוהיו. אני רוצה ככה בשלהי הדברים לומר שהדברים האלה נוגעים, נגעו אצל משוררים הרבה סביב מלחמת העולם השנייה והשואה, והשימוש הטכנולוגי דן פגיס עסק בזה הרבה, ממש חזר אל קין והבל, אבל גם שזר בזה את התפתחות הטכנולוגית של העולם, אבל גם אם לא לוקחים את זה בכזאת עוצמה, אני חושב שכל אדם שמחזיק פלאפון ביד, כל אדם שמשוקע בעולמות של טכנולוגיה יודע שטכנולוגיה היא דבר נפלא, אבל היא תמיד מעלה את השאלות של גבולות, שאלות של שליטה, והייתי אומר, יש בזה כוח עצום, והתורה רוצה שניזהר מפני החיסרון שבדבר, אבל לא נוותר על הדבר עצמו.